מצטרף אלינו גם חבר הכנסת זאב אלקין, הימים ממלכתי, שלום לך. בוקר טוב. אז בהמשך לאסון הכתב"ם בבח גולני, עולות התהיות, האם יש כאן סיוע פנימי שמסייע לאויב מבחוץ? איך אתה מתייחס לסימני השאלה בכל הנוגע למה שקרה שם באסון? יש הרבה סימני שאלה. יש שאלה שצריכה להיחקר של האם היה סיוע פנימי או לא. יש שאלה כמובן של למה בסוף הכתב"ם הזה לא נצפה על ידינו ולא הצלחנו לעלות עליו, וכתוצאה מזה גם לא הייתה התראה ולא היה ניסיון יירוט. אגב, זה לא פעם ראשונה שזה קורה בנושא של הכתב"מים, זה קרה גם בהרצליה ובעוד מקומות. אנחנו צריכים לשפר את הביצועים שלנו בהתמודדות עם הכתב"מים האיראנים. אגב, ואני יכול להגיד לך שיש מדינה ומקום אחר בעולם שמצליחים להפיל כמעט 100% מהכתב"מים האיראנים, וזה באוקראינה. אני כבר לפני שנה וחצי, יחד עם יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, חבר הכנסת יולי אדלשטיין, ביקרנו במכון מיוחד שהקים האוקראינים להתמודדות עם הכתב"מים האיראנים. הם צברו המון ניסיון בשדה הקרב, והם מאוד רצו אז שיתוף פעולה עם ישראל. לצערי, שום דבר לא התקדם בזה, ויכול להיות שהגיע הזמן. כעת, כחבר כרגע, אתה יודע, ימין הממלכתי חברים בממשלה. אני כבר שנה וחצי מנסה לדחוף את מערכת הביטחונית הישראלית לשתף פעולה עם האוקראינים, כי מה שקורה שהרוסים משתפים פעולה עם האיראנים, כל הזמן משפרים ביצועים של הכתב"מים כתוצאה מהניסיון בשדה הקרב, ובנו מפעל לייצור כתב"מים איראנים משופרים בשטח רוסיה, ששם למעשה ביחד חולקים טכנולוגיות הרוסים והאיראנים, ואנחנו פספסנו פה וממשיכים לפספס הזדמנות לצבור גם אנחנו ניסיון ולשפר את מערכות ההגנה שלנו. ואני חושב שהגיע הזמן שסוף סוף נבין שזה אחד מהאיומים משמעותיים על מדינת ישראל, מאוד זולים אגב מבחינת איראן. הירות עולה הרבה יותר מלייצר כזה כתב"ם, וכדאי ללמוד מהניסיון שנצבר בעולם ובראש ובראשונה באוקראינה בהתמודדות עם הכתב"מים האלה. כן, אז אם אנחנו מזכירים כתב"מים, 14 יום לאחר מתקפת הכתב"מים מאיראן, עדיין אין תגובה ישראלית כחבר בממשלה הנוכחית. איך אתה מסביר את זה? אני פחות מעניין אותי מה מועד התגובה. הרי אני רוצה להזכיר לך שהאיראנים מתחו אותנו חודשיים עד שהגיבו, ודווקא לפעמים יש יתרונות בזה, כשהצד השני, היריב שלך, הוא נמצא כל הזמן בכוננות ולא יודע מתי זה יבוא עליו ומאיפה. מה שחשוב לי זה אופי התגובה, כן? פחות חשוב לי מתי, חשוב לי מה. וכאן שאלה קריטית, אסור שזה יקרה משהו כמו שקרה בסבב הקודם של סוג של איתות ששלחנו. אני לא מאמין שאפשר להתכתב עם איראנים בצורה של איתותים. הם פירשו את זה כחולשה, ולמעשה לכן היה המתח השני. וחשוב מאוד שהתגובה הישראלית תהיה כזאת, שאיראנים יבינו שאם הם ימשיכו לירות עלינו, הם ישלמו מחיר מאוד מאוד משמעותי. מאוד מאוד מקווה שזה יקרה. כן, השאלה הגדולה, האם הממשלה מיישרת קו עם הלחצים האמריקניים, כשהבחירות מעבר לפינה, כשבאופן מובהק הם לא רוצים שתהיה מתקפה גם במתקני הגרעין וגם במתקני הנפט? יכול להיות שישראל הולכת צעד אחד אחורה? אני לא נכנס כרגע לסוגיה של יעדים, כי אני חושב שעצם זה שאנחנו מקיימים את כל הדיון הזה בתקשורת הוא לא נכון. זה דיון שצריך להתקדם מאחורי דלתיים סגורות ובלי הדלפות. מה בדיוק היעדים שנבחר? כמו שאמרתי, הם חייבים להיות כאלה שיחוו מספיק לאיראנים כדי למעשה לייצר הרתעה לפעמים הבאות ולגבות תג מחיר משמעותי. לגבי נושא אמריקני, ממשלת ישראל נבחרה על ידי ציבור הישראלי, ואני מצפה ממנה להיות נאמנה קודם כל לאינטרס הביטחוני והלאומי הישראלי. שיתוף פעולה עם האמריקנים הוא חשוב, הוא חלק מהאינטרסים האלה, אבל הוא לא הכל. ולכן בכל מלחמות ישראל לדורותיהן תמיד היו לנו חילוקי דעות כאלו או אחרים עם אמריקאים, ותמיד הנהגה הישראלית ידעה איפה שאפשר לשתף פעולה ואיפה שאפשר להתגמש התגמשה, אבל בסוגיות הקריטיות משמעותיות לביטחון שלנו ולאינטרס הלאומי הישראלי ידעה להגיד לאמריקאים תודה, אבל לנו יש תפיסה אחרת, ואנחנו מחויבים לציבור הישראלי. אז בוא נדבר גם על הזירה הצפונית בלבנון. האם אתה, חבר הכנסת אלקין, חושב שישראל צריכה לכבוש שטח בדרום לבנון?
למדינת ישראל יש יעד מאוד מאוד ברור בדרום לבנון, זה לשנות לחלוטין את כללי המשחק שם. זה בנוי מכמה מרכיבים. אחד, זה ניקוי שטח שאנחנו עושים כרגע ברצועת הגבול. למעשה מנטרלים את כל היכולות שהחיזבאללה בסיוע איראני בנה שם במשך שנים רבות, מאז מלחמת לבנון השנייה, וכל הדבר הזה צריך להיות מנוקה. אסור לעצור את המבצע הזה לפני שהניקיון הזה יסתיים. מפה יש שתי אפשרויות, או שחיזבאללה ירים דגל לבן ויקנה לדרישה ישראלית לשנות לחלוטין את כללי המשחק בדרום לבנון ונוכל להחזיר בביטחון את התושבים שלנו הביתה, גם ינתק את הזיקה בין עזה ללבנון, מה שנסראללה התעקש לאורך כל הדרך. אם חיזבאללה ירים דגל לבן, אז לא יהיה צורך במבצע כיבוש. אבל אז המבחן הגדול יהיה דווקא לא עכשיו, אלא חצי שנה אחרי זה, שנה אחרי זה, שנתיים אחרי זה, על כל הפרה קטנה של הסיכומים האלה, אסור להתמכר לשקט, שיקרה לנו מה שקרה בפעם שעברה. כלומר, אתה לא חושב שכרגע צריך לכבוש את לבנון, במידה וחיזבאללה מרים דגל לבן? זה תלוי. אתה יכול להיות תרחיש שחיזבאללה נשאר... זה תלוי אם חיזבאללה מרים דגל לבן או לא. ליד יישובי צמודי גדר בצפון? לא, זה תרחיש שאסור. זה בדיוק האופציה השנייה. זה תרחיש שאסור להתגלגל אליו. אם חיזבאללה לא יהיה מוכן לקבל הכתבה ישראלית ותנאים ישראלים, לא יהיה מנוס מהרחבה של מבצע קרקעי, אבל אז הוא צריך להיות מורחב בצורה משמעותית. אבל מה בנוגע לרצועת ביטחון, רצועת החיץ שמדברים עליה? יכול להיות שלא תהיה לנו ברירה. יכול להיות שלא תהיה לנו ברירה. אמרתי שאם כללי משחק שאנחנו דורשים לא יתקבלו על ידי חיזבאללה, לא תהיה לנו ברירה כדי להגן על תושבי הצפון, לייצר רצועת ביטחון בתוך שטח לבנון. אבל יש בכלל עם מי לדבר? בסוף מדובר על ארגון טרור שבמשך שנים למילה שלהם לא הייתה כל משמעות. אתה עדיין חושב שיש עם מי לדבר? אותי לא מעניינת המילה, טטל. אותי לא מעניינת המילה שלהם. היא לא שווה כלום. לא שווה את הנייר שעליו זה כתוב. לכן אני מופתעת שאתה לא אומר כבר עכשיו שצריך לכבוש את השטח הזה. אז לכן אני אומר לך, זה תלוי בנו. אם אחרי לבנון השנייה לא היינו מתמכרים לשקט, וברגע שהייתה הפרה קטנה של חיזבאללה, היינו משיבים באש, זו השפה היחידה שהם מבינים, אז הדברים היו נראים אחרת. אנחנו התמכרנו לשקט, גם בגבול הצפוני, גם בגבול הדרומי שלנו, ואנחנו היום משלמים את המחיר של ההתמכרות הזאת. אסור לחזור על הטעות הזאת, ולכן כללי משחק צריכים להיות מאוד מאוד ברורים. אסור שנגיד לעצמנו, רק לפני שנה הייתה מלחמה, חבל על השקט של תושבי הצפון, בואו נבליק על הפרה כזאת או אחרת של חיזבאללה. הם מפרשים את זה כחולשה, ואז בונים סביבנו את טבעת האש שכרגע קיימת. ולכן בסופו של דבר, אם נראה הפרה כלשהי, אנחנו חייבים לפעול לא כמו שעשינו במשך כל השנים האלה, אלא בצורה ברורה ונחושה. יכול להיות אגב שלא נצליח להגיע לכניעה הזאת של החיזבאללה, וכמו שאת אומרת, לא יהיה לנו מנוס אלא לייצר רצועת ביטחון. יש לזה מחירים, כי רצועת ביטחון כזאת לא תבטיח שקט מוחלט לתושבי הצפון, כי הירי יימשך ויש להם יכולת לראות גם מעבר לאזור של דרום לבנון, אבל פשוט לא תהיה לנו ברירה. דבר אחד ברור, אסור לחזור למציאות שהייתה כאן לפני 7 באוקטובר, לא בדרום ולא בצפון. חבר הכנסת אלקין, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה ובוקר טוב.